טבלה הזאת עשינו לפי בקשת אנשים לדעת אם יש סיכויים לבחירות השנה הזאת, ואם יהיו בחירות, מנצח, ימין, שמאל, אם אריה דרעי ייכנס. טוב, מה שעשינו זה חיפשנו את הפגישה הכי טובה של הבחירות, ואיתב שיניין ב', וזה מה שהופיע. הופיע פה בפירוש ימין, הימיני, מעניין. גם ממשל בתוך זה, קרוב לוודאי שזה מרמז איזה שינוי במצב, שיכירו את הסכנה של השמאל אולי, מי יודע שמשום מה המתיאה לימין תהיה הרבה יותר חזקה, והליכוד מופיע פה, מעניין, ליכוד מינימלי, שתי אותיות, גם משמעותי, אבל המעניין והכי חשוב זה שהשנה הזאת רגיעה למשיח. יש להם פה את א' דרי, אריה דרי, הפגישה הכי טובה בינו ואיתב שיניין ב', יש איזה משמעות לפגישה הזאת, ובכל זאת מעניין, רק משהו קצת מפחיד, שפה כתוב עד אנה ינצו נעם הזה, ועד אנה לא יאמינו בי, כן, כמובן שזה מתייחס למרגלים, לתקופה שצערנו מנסים את העם הזה, כן, ולא מאמינים, חוסר אמונה, אולי זה גם מרמז לסוג הממשלה שתהיה, איך שלא תהיה, טבלה מעניינת, אנחנו רוצים להגיד שזה ודאי יהיה כך או לא, אבל זה לפי בקשת אנשים שרוצים לדעת מה נראה בטבלאות. נו, נחכה ונראה, דברים כמובן יכולים להשתנות, ידוע שכל העניין של דילוגים זה רק פוטנציאל, פוטנציאל ולא מציאות, תלוי הרבה בהתנהגותם של אנשים. נקווה באמת שמה שיהיה בתשע"ב יעשו תשובה ונראה את המשיח בקרוב בימינו.